לכל הצופים, שלום. אנחנו במסכת אבות, פרק א', משנה ה'. יוסף בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך, ואל תרבה שיחה עם האישה. באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. מכאן אמרו חכמים, כל זמן שאדם מרבה שיחה עם האישה, גורם רעה לעצמו, ובוטל מדברי תורה, וסופו יורש גיהינום. ראינו בעבר את דברי שמעון הצדיק, שאמר, השלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. האמירה הזו מתחלקת לשלושה תנאים, שכל אחד מתייחס לשליש מהאמרה. אנטיגנוס איש סוחו, במשנה שאחריה, מתייחס לעבודת השם, על התורה ועל העבודה. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב, על מנת לקבל פרס וכו'. משנה שאחריה, יוסף בן יועזר איש צרידה, מתייחס לתורה, לעמוד התורה, ואומר, היא ביתך בית ועד החכמים. המשנה הזאת, שבאה אחריה, היא משנה ה', עוסקת בגמילות חסדים. היא ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך, זה יוסף בן יוחנן, איש ירושלים. כלומר, אם אתם שמים לב, המשניות קשורות זו בזו. הן בנויות עם חוט מקשר ביניהן. הן לא עוסקות בדברים שבאים כאילו משום מקום. אז דברי שמעון הצדיק כעת מתפרשים על שלושת יסודותיו, שלושת יסודות שהעולם עומד עליהן. ואנחנו היום בגמילות חסדים. יהי ביתך פתוח לרווחה ויהיו עניים בני ביתך. זו הכנסת אורחים. זו גמילות חסדים. ראינו את העוצמה של הכנסת אורחים בפרשת וירא, כשאברהם אבינו עומד ומקבל את שלושת המלאכים, בניגוד לאנשי סדום ועמורה שגירשו ולא רצו לאחסן אצלם, אפילו ללילה אחד, את האורחים שהגיעו, הלא קרואים. ויש שם הבלטה, ניגודיות אדירה בין כיצד אברהם קיבל את האורחים, וימהר אברהם האוהלה אל שרה, אשתו מעריש, עושים כמחסולת, והוא רץ עם כל המקום, כל זה כדי לתת לאורחים שהוא לא מכיר את שמם. ואילו, כשהם באו לסדום, הוציאם אלינו ונדעה אותם, לא נתנו לו לילות להכניס אותם הביתה. ובכך נחתם גזר דינה של סדום. ואברהם אבינו זכה בבן. לא רק זה, אלא שחז"ל הדגישו, שגדולה הכנסת אורחים אפילו יותר מקבלת פני שכינה. באותו מקום שאברהם אבינו אומר, אל נא תעבור מעל עבדיך. אני עכשיו אולי אטפל באורחים. ומה פירוש מה שכתוב כאן, אל תרבה שיחה עם האישה? הכוונה לפי דעתי היא כך. ברגע שאתה הופך את הבית שלך פתוח לרווחה ועניים בני ביתך, אז נכנסים המון אנשים הביתה. מן הסתם, בעל הבית לדבר עם אשתו על האורחים. תראי, האורח הזה כך, והאורח הזה עשה דבר שלא יעשה. מי האורח הזה? אולי אנחנו לא צריכים לקבל אורחים כאלה. מתחילים לדבר על האורחים, כי כל אחד מתנהג כפי שהוא רגיל להתנהג. ויש כאלה שאולי עושים מהפכה בבית, יש כאלה שיש להם מנהגים משונים. אז מצוי שבעל הבית לדבר עם אשתו על האורחים הלא קרואים, או הכן קרואים, או אלה שהגיעו. הרי הבית הזה הפך להיות בית פתוח לרווחה. אז השיחות הארוכות האלה עלולות לערער גם את הצניעות וגם עלולות לערער איך נקרא לזה, בית שמוסס על תורה. כי אז יש ביטול תורה, וזה גורם אחר כך, וכמו שהמשנה אומרת, שיחה כזו יכולה אחר כך לגרום שיחה עם אשת חברו, ששם זה פגיעה ממשית בגדרי הצניעות. ומכאן המשנה מגיעה אל מי שגורם רעה לעצמו ובוטל מדברי תורה, בסופו יורש גיהינום. אז צריך להיזהר מההתפתחות הזאת בבית שהוא פתוח לרווחה, וכל הרוצה יבוא וייכנס.